אנחנו נמצאים בדף 49. בו, כדי להבין את ההמשך, אנחנו צריכים לחזור קצת למה שלמדנו בסעיף עין וב. הגמרא אמרה ככה, ב-48, זה דף י' זין במסכת שבת. אמר לי לשמעי, נאמה בוצרין בתערה, ואין מוסקין בתערה. כלומר, הלל בעצם הקשה, קושייה, שכשפוצרים את הענבים, זה נקרא פציר, צריך להשתמש בכלים טהורים. אבל כשמוסקים את הזיתים, אין צורך להשתמש בכלים טהורים. שאל הלל, מה ההבדל? עכשיו הסברנו, על פי דברי הרב קוק, ששני הדברים האלה, היין והשמן, מרמזים לשני צרכים שיש לאדם, שני צרכים שונים. היין צורך השמחה, השמן צורך העונג. ככה למדנו, שני דברים והם שונים אחד מן השני. השמחה והעונג הם שני דברים שונים. למשל, העונג זה אישי, השמחה זה קולקטיבי. קשה לדמיין אדם שרוקד לבד באמצע החדר. אם אדם רוצה שמחה, למשל, הוא צריך לעשות את זה עם אחרים. אין שמחה לבד. שמחה זה תמיד עם עוד רבים. אז זה אחד מן ההבדלים. יש הבדל בין עונג לבין שמחה. מה אנחנו לומדים מפה? שחכמים ראו לגזור שהשמחה תהיה בתערה ולא העונג. למה? כי השמחה בעם ישראל צריכה להיות שונה מהשמחה שאצל העמים האחרים. ולכן חכמים הגבילו את דרכי השמחה בעם ישראל. צריך להיות בתהרה, כדי שלא תהיה שמחה של הוללות, של שטויות בקיצור, על כל דבר. לעומת זה, עונג זה אישי. פה זה שייך למדרגת חסידות, למידת חסידות. אי אפשר לגזור על כולם שיהיו חסידים. ולכן עונג, כיוון שזה עניין אישי, חכמים לא גזרו שזה יהיה דווקא בתערה. אלא אין כל ישראל בהמון שלו, אתה לא יכול להגביל אותו. כל אחד יבחר. כמובן, גדולי ישראל וחכמי ישראל ואנשים בעלי מעלה, הם יבחרו בדבר הנכון. אבל זה דבר שקשה לגזור עליו. והלל שאל, אומר למה? אם חששו שהשמחה תביא את העם לדברים לא טובים, אם לא יקפידו שזה יהיה בתערה, גם העונג יכול להביא את האדם לדברים לא טובים, אם הוא לא יעשה את זה בקדושה ובתערה. או תגיד הפוך, כמו שלא מצאת מקום לגזור על העונג, אולי לא צריך לגזור על השמחה. זה השאלות, זה השורות האחרונות. השורות של הסעיף הקודם, אני רק אקרא כדי להזכיר לכולנו, בסוף הסעיף הקודם, מעל עין זין, והשמחה ההמונית, כן? אולי ראוי להדריך, אני קורא בתחילת השורות שמה, אולי ראוי להדריך שגם הבצירה אינה מקבלת טומאה, והשמחה ההמונית גם כן לא תהיה בכללה נגד רוח ישראל ותורתנו הקדושה, גם כשתלך בדרכה הטבעית, מפני שכך טבע האדם הוא לאהוב שמחה ושעון עליזים, להמתיק חייו הריקים כשהוא איש המוני, אשר התורה והחוכמה לא יסמכו נפשו. כלומר, השאלה של הלל היא שאלה מאוד רצינית. מאוד מאוד רצינית. אולי, מה זה? מה אתה גוזר על השמחה?
הנה, בעם ישראל יש הרבה גזרות על השמחה. מי"ז בצמוז, אסור. תקופת כל ספירת העומר, אסור. צומות, תעניות, גם לא בכל מיני תחומים, גוזרים על השמחה. שאל הלל רק רגע, מי מה נפשר? או אתה גוזר על השמחה ועל העונג, או אתה לא גוזר לא על העונג ולא על השמחה. כי בני ישראל, בהמוניהם, הכוונה, בצורה עממית, לא שייך להגביל אותם. בסדר, תיתן הדרכה לאנשים גדולים, חשובים, רמי מעלה, לא יתחילו לרקוד סתם. בסדר. אבל בני ההמון, האנשים שלא מוכנים לחיות חיים לפי מסילת ישרים, הם לא מגיעים לשם. מה, למה גזרת? בקיצור, זאת הייתה בעצם השאלה. למה גזרו על הבצירה שהיא תהיה בטהרה, בצירה, זה יין, זה שמחה? כי אין שמחה אלא בבשר ויין, ולא גזרו על העונג. אני לא מבין למה לא משווים את שניהם. כן, אילן, מה רצת להגיד? פשוט, יש דברים שמשווים בעונג ובשמחה. עונג שבת. מישהו שבעונג שבת הוא יכול להיות בשמחה. מישהו בשמחה גם יכול להתענג. כן, הם שני דברים שונים, אבל הם לא דברים סותרים. זה מה שאתה בא להגיד, ואתה צודק. אדרבה, זה מגדיל את השאלה. מה שאתה עכשיו אומר, זה מגדיל את השאלה. אם הם דברים שונים, אבל דברים קרובים ואולי לא סותרים, אז למה אתה גוזר על אחד ואתה לא גוזר על השני? זאת הייתה בדיוק השאלה של הלל. למה לגזור על דבר אחד ולא לגזור על הדבר השני? כן, כן, רציתי לשאול, השמחה ביין זה בזמן הצריכה, לא בזמן הבצירה. אז למה לא גוזרים בזמן השתייה ולא גוזרים בזמן הבצירה? שאלה מצוינת. אני אגיד לך בדיוק. ספר סיפור שקשור לעניין הזה בדיוק. אז השאלה של יהודה היא מעניינת. הוא אומר, אם הכוונה להגביל את השמחה, שהיא תהיה רק בדרך של קדושה וטהרה, זה לא בזמן הבצירה, זה בזמן השתייה היו צריכים להגביל. למה אתה תולה את זה לזמן הבצירה? לפני הרבה שנים, אני זוכר את זה, אני אפילו זוכר, אני חושב איפה הייתה החתונה הזאת, המלך שלמה, יש, נדמה לי שיש יש מלון כזה, המלך כן. שלמה. דוד המלך. זה לא, יש דוד המלך ויש המלך. לא, יש ביחד. המלך שלמה הוא ברחוב דוד המלך. כן, אתה צודק. אז בקיצור, הייתה תלמידה שהתחתנה והייתי צריך לערוך את החופה, ואז הזוג בא אליי לפני החתונה ואמרו לי, הרב, אתה יודע, הכינו אותי, אמרו לי, אתה יודע, בחוץ לארץ, כי הם היו מחוץ לארץ, אז המשפחות צריכות להגיע אתה יודע, החתונות שם זה לא כמו חתונות פה. אמרתי, אני יודע. אז אמרו לי, אז אנחנו לא נוכל לעשות חתונה כמו שעושים פה. אמרתי, למה? כוונה ריקודים נפרדים ושירים חסידים. זה לא שם, זה לא הסגנון. ההורים לא יאהבו את זה. יגידו, מה קורה פה? מה זה פה? כולם חסידים? אמרתי להם, בואו אני רוצה להגיד לכם, אתם בחרתם להתחתן בארץ, בירושלים, מה אנשים רוצים לראות? לא, אבל יש המון אורחים, כמעט כל האורחים מחוץ לארץ. אמרתי, מה הם רוצים לראות? הם רוצים לראות חתונה אירופאית או חתונה יהודית בארץ ישראל בירושלים?
לא, אבל אנחנו מאוד דואגים, חוששים, זה לא יפסח חן בעיניהם. אמרתי, על אחריותי. תעשו מה שאני אומר. קיבלו. אז אמרו, טוב, אמרתי, בסוף, מי שרוצה להשתולל, להשתולל, אני כבר לא אהיה שם. בסדר. אבל תתחילו בצורה מסודרת, נורמלית, חתונה יהודית, כמו שצריך. אחר כך אמרו לי שהמשפחות אמרו שבחיים שלהם הם לא השתתפו בחתונה כזאת. בחיים שלהם. עכשיו, למה אני מספר את הסיפור הזה? כי הכל מתחיל בהכנה. אם אתה מכין חתונה, וכל מה שיש לך בראש זה השתוללות והוללות וצעקות וצרחות וריקודים של קלקולים, מה אתה מצפה אחר כך שיהיה תהיה אווירה בחתונה? אבל אם אתה מכין את זה נכון, אתה אומר, רבותיי, אנחנו רוצים חתונה כדת וכדין, מהחופה עד הסעודה, אז האווירה היא שונה. לכן חכמים מדברים על הבצירה. כי הכל הולך לפי הראש. הכל הולך לפי הראשית. למה אתה רוצה להגיע? זה מתחיל בהכנות. זה לא ברגע האחרון אתה מחליט. ברגע האחרון מחליטים מה עושים, יש אחרים שיחליטו בשבילך. שמעתם? כלל גדול, אם אתה רוצה שזה לפי מה שאתה חולם עליו, אתה צריך להכין. אם אתה אומר, איך שיהיה, זה לא עובד בצורה כזאת. זה לא נכון לעשות בצורה כזאת. צריכים ללכת לפי הראש. איך מכינים את זה? לכן חכמים דיברו על הבצירה בתאווה. שכבר בזמן ההכנה, למה אני מכין את היין הזה? לשמחה כשרה, לשמחה נכונה, לשמחה של מצווה. למה אני מכין את זה? יין צריך להכין אותו לשמחה של מצווה. כן? תסתכלו מה כתוב על בקבוקי היין. כאשר לקידוש ולהבדלה, אבל לא רוצה לקנות את היין בשביל קידוש והבדלה. לא, לא ככה כתוב. לא הבנתם מה שאני אומר. כתוב, כאשר לקידוש ולהבדלה. אתה לא קונה את היין בשביל קידוש והבדלה. אלה שהכינו את היין אומר, תדע לך, היין הזה יכול לשמש לשמחה של מצווה. זה שבסוף אתה תשתמש ביין הזה גם לכבד את האורחים זה בסדר גמור, אבל קידוש, אותו דבר, אדם מכין סעודה, בסדר? אתה ביקשת ממישהו להגיד דבר תורה? לא, באנו לאכול. מה באנו לאכול? סתם, יושבים, אוכלים? בשביל מה אתה מכנס, אתה עושה סעודה חגיגית? כדי לאכול, גם במטבח אתה יכול לאכול. מה, איזה מעמד, איזה מקום, מה אתה נותן יותר בזה שאתה עושה סעודה של שמחה מאשר בסעודה רגילה? מה השתנה? מה, כמות המנות? לא, אתה רוצה להכניס שם ממד נוסף, גדול יותר, חשוב יותר, מכובד יותר. מה למשל? למשל, אנשים בסעודות חשובות, הם מזמינים אנשים מכובדים, תשמע מי יושב לי על השולחן, תסתכל, מי יושב על השולחן, כמו שחכמים אמרו, שכל סעודה שיש בה תלמיד חכם, זה כמו הסעודה שמשה רבנו עשה לכבוד יתרו. יש לזה מחשבה מראש. כן, נתן. יש לי שתי שאלות לשאול אותך. א', הבצירה והמסיקה נעשות פיזית שונה. זיתים לא עולים על העץ בשביל לקטוף את העצים,
מנענים אותו והזיתים נופלים. זה צורת, היום לפחות, לא יודע מה עשו אז. ידענו את זה, ואז מה? אבל הבצירה היא נעשית ביד. אז מה? אז בשביל לא לפגוע בפרי, לוקחים מזמרות שהן צריכות להיות... כן, אבל מה זה קשור לנושא שלנו עכשיו? חוץ מהדרכה חקלאית חשובה, אבל מה זה קשור? לא, הוא חוזר על הפשט. אני מדבר על הפשט. לא, אבל הנושא... לא, סליחה, דקה, דקה, אני רוצה להבין, לא, אני מתייחס למה שאילן אומר. הצורה, אתה צודק, הצורה היא שונה, אני רק רוצה להסביר. את הארת הכלים זה לא בגלל זה. הארת הכלים זה בגלל שגם מן הענבים, וגם מן הזיתים יוצא נוזל. שונה. אבל הנוזל הזה הוא יכול להכשיר את הפרי לקבל תרומה. כי למדנו פה שמאכל, אוכל, לא מקבל תרומה, אלא אם כן הוא הוכשר על ידי משקה. לכן, במקרה של הבצירה, אנחנו רוצים שהיין יישאר בטהרתו. ‫לכן אנחנו מקפידים ‫שהכלים יהיו טהורים. ‫ביין, לעומת זה בזיתים, ‫זה ביין. ‫לעומת זה בזיתים, גם יוצא נוזל. ‫שמה, אתה רואה, ‫לא הקפידו שהכלים יהיו טהורים ‫כשאתה שם את הזיתים, ‫למרות שיצא מזה משהו. ‫כל מי שפעם עשה מסיק, אגב, ‫אני עשיתי את מסיק, ‫אתה רואה שהידיים שלך שומניות. עכשיו, על שמן לא אמרו כל המרבה משהו זה גרוע, על יין אמרו, המרבה יחס יין, יצא סוד, כל מיני, מנחסים גם ליין דברים לא חיובים בהכרח. השמן, כמו שאני מכיר, זה רק דברים חיובים, אינני טועה. תראה, אני מבין מה אתה אומר. אתה אומר, לא היה כל כך צורך לגזור, אולי זה מה שאתה בעצם רוצה להגיד, יותר היה צורך לגזור על היין. כי היין יכול להביא את האדם להיות כמו נוח ולוט. הדבר שלא מצאנו בשמן. נכון. היום איבדנו קצת, למרות שזה חוזר עכשיו. שכל מי שרוצה להתענג, יש לו כל מיני שמנים, וחלב לגוף וחלב לעורם, ואני לא יודע. בסדר, חזרנו קצת. פעם זה היה מאוד מאוד מצוי. כל אדם היה הולך לבית מרחץ, לא היה בית מרחץ אינדיבידואלי, כל אחד יש לו מקלחת, תוך שלוש דקות גם המקלחת. פעם זה לא היה ככה. אתם מכירים את זה, מרחצאות של הרומאים. מה היה קורה שם? אדם, חצי יום היה שם. אדם היה הולך לבית מרחץ, הוא היה עושה חצי יום, הוא היה עושה שם. ועכשיו זה היה כולל פעם במים חמים, פעם במים קרים, בחוץ העבדים באים ועושים לך מסאז' ושמים לך שמן על כל הגוף וזה נקרא סיכה. היו הדברים האלה היום פחות מצויים, אין לנו כל כך את המודעות הזאת. אתה צודק שמצד האמת אולי זה גם מסביר למה גזרו על הבצירה ולא גזרו על המסיקה. נכון, כי אולי הטעות ביין יותר מצויה מאשר בשמן. נכון, אתה צודק. למרות שאתה צריך לראות גם צד נוסף. יין אדם שותה בצורה מזדמנת. אבל אדם שיתרגל לחיים של עונג, כל דבר, אתה יודע, אצלו... צריך להיות הכל בעונג, בוסם פה ובוסם שם, והוא לא, כל פרט בחיים אצלו זה צריך להיות מועדון של לורד. אבל היה לנו... הוא רק שייך למועדון של לורדים. היה לנו אחד כזה, יוסף הצדיק, שהוא היה מול המראה מסתכל... אתה יוסף הצדיק, אבל... כן, ודאי, אבל... לא אמרת יוסף, אמרת יוסף הצדיק. ודאי, אז זאת אומרת שהמצב הגשמי הזה הוא לא... אז עד רבה אתה מביא עכשיו הוכחה, ואיך הקדוש ברוך הוא העמיד אותו בניסיון? אמר לו, יא חביבי, אם אתה כל הזמן רוצה לראות הכי יפה שבעולם, תדע לך, אתה בסכנה.
כי אם אדם דואג כל הזמן איך הוא נראה, ואיך הגוף שלו נראה, והולך לחדר כושר, אחר כך פה ספר, ספרית, עניינים וסיפורים, מפה עד להודעה חדשה, כמו שהיום, לצערנו הרב, אנחנו רואים שאנשים מבלים ימים ולילות על הדברים האלה, אם אתה מתרגל לחיים של עונג, אז אתה בקלות מאוד עובר מעונג קשה לעונג פסול, כי התרגלת לזה, כי הגוף שלך רגיל לזה. שאגב, האנשים האלה, החיים שלהם לא קלים אחר כך, כי חוסר להם דבר אחד, בום. בום. מה עושים דבר ראשון כשאדם נכנס לצבא? תשכח מזה, זהו. טוב, עכשיו, כל זה, זה היה הקדמה כדי להבין את הסעיף הבא. מה הסעיף הבא? אמר לענה שמי להילל, הילל בא ואומר, אני לא מבין, למה אתה מבדיל בין הגזרה על השמחה, יין, וגזרה על העונג, שמן. אמר לו, אם תקניתני, אם אתה מרגיז אותי, גוזרני תומה אבל המזיקה. הוא אומר, אתה בא אליי בקושייה, למה גזרו על הבצירה ולא גזרו על המזיקה? טוב, אם זה ככה, אני אגזור גם על זה. קדבק. אז מה הכוונה? אז מה זה? אל תרגיז אותי. אבל אל תרגיז אותי. מה, אנחנו עסוקים פה בגזרות על כל עם ישראל, לכל הדורות, אתה אומר, מה התכוון שמי בדבר הזה? זה נראה לכאורה תמוה מאוד. שהילל בא ואומר, אני רוצה לשאול אותך שאלה, הוא אומר לו, אתה כאילו באת להקשות על זה שגזרו על המסיקה, כי בעצם מה הוא הבין בדברי הילל? לא היה צריך לגזור גם על המסיקה. כמו שלא גזרו, לא, סליחה, לא היו צריכים לגזור גם על הבצירה. כמו שלא גזרו על המסיקה, לא היה צריך לגזור על הבצירה. תשאיר את זה חופשי, גם השמחה וגם העונג. אז שמאי שומע את השאלה של הלל, הוא אומר לו, ככה, אז אולי באמת אתה צודק. צריך על שניהם עכשיו. אולי באמת אתה צודק, אולי צריך לגזור על שניהם. ככה הוא עונה לו. בוא נקרא את זה עכשיו בדברי הרב. אמר לי, אם תקניתני, גוזרני תומה, אבל המסיקה. חילוק גדול יש בין שמחה לעונג. התענוג לא יתפשט כי אם על הגוף מקבל התענוג. ואי אפשר להניג כל אדם פרטי לתכלית הקדושה והמעלה. כלומר, מה שהרב אומר בקיצור, שהעונג, התענוג, זה מדרגה פרטית. ומכיוון שמדובר במדרגה פרטית, אגב, רואים את זה גם בצורת העונג. לא דבר שגורם עונג לאחד, גורם לשני. יש לנו כל בוקר הוכחה ממה שקורה. אחד, למה אתה לא מפעיל את המזגן? השני, תגלי, מה זה המזגן הזה פה? יקפו. מה זה פה? מה, זה מקרר? סליחה, אחד, אם אין לו מזגן, השני, יש לו מזגן, שם מעיל, שם כובע, שם זה. אתה רואה שהעונג זה מדרגה פרטית. שניהם זה סבל, זה לא עונג, זה הפוך מהם. אבל אדם מרגיש, כן, ברור. אתה רואה שזה עניין, זה מדרגה פרטית. השמחה, לא. רבים יכולים להיות שותפים בשמחה אחת. כשמדברים על שמחה, הולכים לחתונה, כולם שמחים. זה לא עניין פרטי, משמח חתן וכלה, יש מצווה על כולם. כיצד מרגלים לפני הכלה? תגיד לי, תשמע, לי לא בא לי לרקוד, לי לא בא לי... אז אדוני, זה משותף לכולנו. אז זה מה שהרב אומר. חילוק גדול יש בין שמחה לעונג. התענוג לא יתפשט, כי אם על הגוף, מקבל התענוג. ואי אפשר להניק כל אדם פרטי
לתכלית הקדושה והמעלה, וזה אישי. אתה לא יכול לבקש מכל אחד שהעונג שלו במה זה יהיה תוספות במסכת בבא קמא. אני כבר אומר לכם, לא כולם זה העונג שלהם תוספות במסכת בבא קמא, אני כבר אומר לכם. זה לא ככה. אבל יכול להיות. יכול להיות, אבל לא כולם. לא כולם. בסדר, מסכימים? זה פרטי, זה אישי. אמנם השמחה היא יוצאת לפועלה דווקא בהמון. השמחה לא. השמחה דווקא היא מתגלה במה? היא מתגלה דווקא בדברים כלליים. בעניינים של רוב, ברוב עם. אדרבה, ככל שיש יותר המון, יש יותר אנשים, השמחה היא יותר גדולה. לכן יש, אם אתה עושה חתונה עם 500 איש, או אתה עושה את החתונה עם 50 איש, זה לא אותו דבר, נכון? אותה ראוי, ודווקא בגלל שהשמחה היא כללית, אותה, כלומר השמחה הזאת, ראוי לשמור שתהיה בתכלית הטהרה. פה דווקא בדבר הזה צריכים הקפדה. כי כל דבר שהוא כללי, שמה בקלות, יכולים לבוא לידי טעות. כי זה כללי. כי הדברים, אנשים יכולים להתבלבל. יש דברים שאנשים לא מעיזים לעשות לבד, אבל כשהם נמצאים ביחד, בחברה לא טובה, פתאום אתה רואה אנשים, לבד הוא לא עושה דבר כזה, אבל מכיוון שכולם משתוללים, מתחיל להשתולל איתם. ואם כל כך יתאחדו בעיני המסתגלים, אבל, אומר הרב, אבל אנשים לא רואים את ההבדל בין עונג לבין שמחה. מבחינתם זה כאילו דבר אחד. ואם כל כך יתאחדו בעיני המסתכלים מושגי השמחה עם מושגי התענוג, כאילו שמדובר בדבר אחד, עד שמצד הפשטות, עד שמצד התפשטות הדעת, שאין צורך וחובה לבקש על התענוג תעודות של טהרה וקדושה, כן יהיה גם כן מושג השמחה. עד שישראל כעמים ישמח בימי חול כימי מועד, על יין ושחר ושחוק משחקים וחוללים, ראוי באמת לגזור על המסיקה, לגדור גדר גם בענייני העונג, שלא יהיה בכל אחוותו. כי אם לתעודה של טהרה המתייחסת לקדושה ומביאה לאחרית טוב. אומר הרב ככה, אומר לו שמאי להילל, ככה אומר לו, לפי השאלה שלך אני מבין שכאילו בעיני העם אין הבדל בין עונג לבין שמחה. כי מה שאלת? למה גזרו על השמחה ולא גזרו על העונג? אם כבר לא גוזרים על העונג, לא צריכים לגזור על השמחה. אז אומר שמאי להלל, אני שומע בדברים שאתה אומר, שבעיני העם, בעיני האנשים, עונג ושמחה זה היינוח. ולפי מה שאתה אומר, שאם מתירים את העונג להישאר דבר אישי, יכולים להתבלבל כמו בשמחה שהיא דבר המוני. אם אתה, לפי הטענה שלך, אנשים לא רואים את ההבדל, אז אם זה ככה, צריכים לגזור על העונג כמו שגוזרים על השמחה. כי העונג נהיה כללי? כי העונג נתפס... נתפס כדבר כללי. כדבר כללי. כדבר שבעצם, לא מגבילים אותנו. בשמחה מגבילים אותנו. אבל בעונג לא מגבילים אותנו. לא גזרו על המסיקה. לא גזרו על המסיקה. זאת אומרת עכשיו, בוא נארגן עונג כללי. לא עונג שבת. עונג כללי.
כלומר, אנחנו החכמים עד עכשיו ראינו שיש הבדל בין שמחה לבין עונג. כי עונג זה אישי, אינדיבידואלי, וברור שיהיו כאלה ויהיו כאלה, כל אחד לפי מדרגתו, כל אחד לפי השאיפה שלו, אבל זה לא יביא לקלקול כללי. כי זה נשאר לפי הרמה האישית של כל אחד, של כל אחד. אבל עכשיו, לפי מה שאתה אומר, שהבני אדם אומרים, אתה רואה? על השמחה אמנם גזרו, על העונג לא גזרו. אז כמו שבעצם זה מותר לגבי העונג, כך זה יהיה מותר לגבי השמחה. כלומר, העובדה שהשאירו את הפרצה הזאת, שהעונג לא גזרו עליו, זה יביא לחשוב שגם על השמחה לא כל כך מקפידים. ואפשר גם שמחה בלי חשבון. כי אצל ההמון, העונג והשמחה נחשבים לדבר אחד. אז האנשים לאט לאט לא יבחינו ולא יבדילו. יגידו, ראיתם? על העונג אמרו כל אחד יכול להמשיך להתענג לפי רצונו, לפי עניינו, לפי מדרגתו. אבל אנשים אומרים, תגידי, יש הבדל בין עונג ושמחה? לא. זה רק באקדמיה ללשון החליטו שהעונג ושמחה זה שני דברים. אבל באופן אמיתי אין הבדל. אז כמו שלא גזרו על העונג, עזוב עם הסיפורים של השמחה. שמחה חופשי. זה ישפיע מאחד על השני. אומר לו שמאי, לפי ההבנה, לפי מה שאתה מסביר, שלא רואים את ההבדל ביניהם, אני מאוד דואג. אנחנו מאוד דואגים, אנחנו יכולים להבין מפה שבני אדם יתבלבלו, ויגידו שכמו שבעונג השאירו את זה כל אחד לבחירתו, גם בשמחה כל אחד לפי רצונו. לכן אנחנו צריכים מאוד, לפי מה שאתה אומר, צריך לגזור גם על הנסיקה. אמנם באמת רחוקים הם המושגים, מצד האמת זה לא נכון, ויש ביד הציבור בכלל להתנסה למדרגה כזאת שלא לסמוח אל גיל כעמים בהמון ופומבי. אמנם עם ישראל הוא רואה מה קורה אצל העמים, הוא רואה מה זה קרנבל, הוא רואה מה קורה שם, הוא רואה כשאצל העמים מתחילים להשתולל ולהתהולל למה זה מביא, הוא רואה, הוא יודע להבחין. אמנם באמת רחוקים הם המושגים, ויש ביד הציבור בכלל להתנסה למדרגה כזאת שלא לסמוח אל גיל כעמים בהמון ופומבי. כי אם בטהרה, במקום שיש לזה תכלית נשגבה, שמחה של מצווה, מה שאין כן בתענוג, לכן אמרו חז"ל, שמחה הוא דאסור, תענוג שרי. מסכת שבת, חכמים שמה מבדילים. מדברים על מה שקרה בגלל שהחורבן בית ראשון, זה בין היתר בגלל שטעו בדבר הזה. הם טעו בדבר הזה, שהיו עוסקים בהוללות, והנביא מתאר, כן, בזמן בית ראשון, הגיעו לשלושת העבירות החמורות מתוך הוללות. אם נתקח למשל דוגמה פשוטה, זה פרשת שבוע עוד שבועיים. מה קרה בשיטים? מה קרה בשיטים, חברים? אתם לא יודעים. מה עשה פנחס? את הכהונה הוא הרג שם. על מה? נתן? הוא הרג. את מי? את הקוזבי. על העונג. לא, קוזבי בצור, זה היא שהכשילה את מי? את זמרי בן סלור, נשיא שבט השמעוני. אבל איך הגיעו לזה? בנות מואב הציעו יין.
לא גוזרים, לא גזרו, עדיין על הבצירה. ברור, התחילו לשתות יין, אמרו להם, אם כבר שותים יין, כנסו בפנים. בסדר? מה בפנים? בפנים נחמד, מאוד נחמד. אור לא גדול, קטן, אור קטן. פחות אור, יותר חושב. בסדר? מיין נכנסו לאוהלים. ואחרי שהיו בפנים והתחילו בזנות, אמרו להם, בוא ניכנס עוד יותר פנימה. ומה היה בפנים? אבל זה רע, אז קיבלת את הכל. קיבלת את כל התפריט. זאת אומרת, חכמים אמרו, צריך להיזהר, צריך להיזהר. במקום פה, וזה התחיל מיין, הכל התחיל מן היין שם. פה צריך להיזהר, איפה ש... אותו דבר חברים, משתה של אחשוורוש, מגילת אסתר. למה נגזרה גזרה על אותו דור? שאלו תלמיד רבי שמעון בר יוחאי, את רבי שמעון בר יוחאי. תשובה, כי השתתפו באותו משתה. כלומר, השמחה הזאת של עוללות, שהעמים כל כך רגילים בה, ומבחינתם, זה הדבר הטבעי, איך נמלא את החיים? שישה חודשים של משתה, 180 יום חברים של שמחה. וכל יום שנה מלא אותה. כן. אבל אני חוזר לשאלה שלי, שם היין היה כשר, בצרו אותו בטהרה וזה. איפה? בצל בנות מואב? לא, לא, לא. לא, בצל בנות מואב היין היה כשר? לא, אצל במגילת אסתר. אצל בנות מואב היין היה כשר? אבל... אז היו צריכים ללמוד מזה. זה בדיוק, זה עונה בדיוק לשאלה שלך. הכל תלוי בחשבון. כשהבנות מואב הביאו להם, הכינו להם את היין, לא הכינו להם את היין כדי לעבוד את השם. תסתכלו, אצלנו יין, אני חוזר על מה שאמרתי קודם, על התווית של הבקבוקים כדוב, כאשר למהדרין לכל ימות השנה, כולל פסח, לקידוש ולהבדלה, לפי שיטת בית יוסף. חצי שולחן ארוך כתוב כבר על הבקבוק של היין. אתה קונה בקבוק יין, וללא חשש, ללא חשש תבל, ובשנת שמיטה כתוב, שאוצר בית דין. כלומר, חצי שולחן ארוך על כל בקבוק יין בעם ישראל. אתה קונה בקבוק יין, חצי שולחן ארוך. מה כתוב? סליחה, שחררתי עוד כמה דברים שיכולים להיות כתובים על הבקבוק. פעם אני אביא לכם, אתם תראו. מבושל, לא מבושל. כאשר לפי שיטת בית יוסף, לא לפי שיטת בית יוסף. ליין ולהבדלה. ללא חשש תבל, בלי קדושת שביעית. יא חביבי, סך הכל באתי לקנות בקבוק יין. אתה חושב שאתה מוצא דבר כזה אצל הגויים? פעם, זוכר שהלכנו לבקר באיזה יקב בזיכון יעקב. יש שם יקב וזה. ואז אני התעניינתי מה קורה שם, איך זה הולך, איך הכשרות וכו'. פגשתי אחד שם, אני רואה בחור ישיבה, לבוש, כמו בחור ישיבה, ציציות. אמרתי לו, תגיד לי, מה אתה עושה פה? הוא היה בתוך היקב. הוא אומר, אני, מה, אתה לא יודע? מגייסים בקיץ בחורי ישיבה, הולכים לישיבה. היקב מגייס בחורי ישיבה, לשלם להם. הם ככה מרוויחים, ברוך השם, הרבה כסף. לבוא, להכין את כל היקב לקראת הבציר והנביא מגיעים כדי שהכל הזה. אחר כך שאלתי שם את המשגיח, אמרתי לו, תגיד לי, איך יכול להיות שהיין הוא כשר גם לפסח? איך יכול להיות? הוא אומר לי, אתה לא יודע, בן אדם נכנס לפה עם חמץ, סורגים אותו. כל ימות השנה שומרים על איסור חמץ. אתם מבינים? כן. כל השנה שומרים על איסור חמץ. למה? כי יכול להיות שאני עושה בקבוק פה, והבקבוק הזה אתה תקנה אותו בפסח תשע"ט. עם ישראל מכין יין,
אחר כך אומר לי המשגיח, הפרשנו תרומות ומעשרות, מן היין שפכנו 40,000 ליטר. אמרתי מה? שפכנו 40,000 ליטר, הפרשנו תרומות. תרומה. כמו שלוקחים תרומה ו... נכון? אז עושים את זה מיין. עם ישראל מכין יין, מה מטריד אותו? חמץ. בחור ישיבה שיבוא להתעסק בזה, כי אסור שיהיה מחלל לשבת. מחלל שבת יכולים לפגוע ביין, אז הוא לא יהיה כשר לקידוש ולהבדלה. אז בואו לוקחים בחורי ישיבה ומפרישים תרומות ומעשרות. תגיד לי, יקב, מה זה, זה הפך להיות ישיבה? מה? אתה, בכל העולם מכינים יין, מה זה? בעם ישראל, מכינים יין, אתה הופך את היקב לבית מדרש. שמעתי, אמרו לי שאפילו בשביל לקטוף את הנבים, צריך שיהודים דתיים, מכיוון שנשאר מים, נשאר נוזל מה... ואסור שיסתכלו על הנוזל הזה. שיסתכלו? כן, שיסתכלו, שגוי או יהודי לא שומר שבת, יסתכל על הנוזל שנופל מה... אני יודע למה, אני חושב שאני יודע למה אתה מתכוון. זה לא יצא מאיסור ההסתכלות, שיחשוב שהוא רוצה שהמשקה הזה עכשיו יכשיר את הענבים, בקיצור, אחר כך ייגעו בזה. בקיצור, אתם מבינים? זה ההבדל בשמחה בין עם ישראל, כי זה עונה לשאלה של יהודה. מה זה? אנחנו בשלב הבצירה, מה אתה עכשיו? בשלב הבצירה, טוב, אחרית דבר מראשיתו, הכל בתארה. והשמחה, שהיא כוח נפשי, כשתתיישר באדם יפה, שתהיה רק לצד המעלה, והקדושה בתארה, תרומם את האדם כולו, עד שמעצמו יבור לו דרכו, להיות גם כל עינוגיו קודש לשם, וימסוק בתארה בנדבת ליבו וחשק נפשו. אז אמרו לו, לשמחה, על השמחה צריך לגזור, על העונג לא צריך למזור. לגזור. כי אם אתה הצלחת להקפיד על זה שהשמחה תהיה בתארה, בסוף זה ישפיע גם על העונג שאדם מעצמו, בלי שאני אצטרך לגזור עליו, הוא יקפיד על זה שהעונג יהיה עונג כשר. הבנתם? זה ההבדל. שמאי חששו, אמרו, אולי צריך גם לגזור על העונג כמו שגוזרים על השמחה. והמסקנה של החכמים הייתה לא צריך. אם אנחנו מצליחים להביא את עם ישראל לרומם את השמחה, להיות שמחה של מצווה, בוצרין בתארה, זה הבצירה תהיה בתארה, אין מה לדאוג לגבי העונג. אז יוצא לכאורה שאומרים עונג שבת שבדרגה כאילו מעל השמחה עונג. כן, נכון, עונג שבת, נכון. אבי חבר כשאומר...